רמפת RTI, מדידה של מהלך מתלה פרופר, בלי שום קשר לסוג של הרכב וליצרן. על הרמפה עולים עם גלגל אחד, והניקוד מתבצע בצורה כזאת שיחסית לאותו רכב אפשר למדוד נכון את המהלך המתלה ולא רק את הגובה שאליה יגיע הרכב. הניקוד מתבצע על ידי נוסחה שאומרת הגובה שהגיע הרכב על הרמפה מההתחלה שלה, כאשר הגלגל הוא ישר, מעבירים אנך מהמרכז של הגלגל, מודדים את המרחק הזה, מחלקים אותו ברוחק הסרנים, שזה אומר מנקודת אמצע לנקודת אמצע של הגלגל האחורי, מכפילים את זה ב-1000 וזה הניקוד של הרכב. כמה נקודות בטיחות שאנחנו צריכים להקפיד עליהם כשאנחנו עולים על הרמפה, זה קודם כל להישמע לכוונים, כי הם רואים מבחוץ יותר טוב ממה שרואה הנהג מבפנים. לא ליפול מהרמפה, לא להחליק, לא לנסוע מהר. למי שיש נעילה אוטומטית צריך לדווח עליה לפני זה, כי בנעילה אוטומטית האוטו ממשיך לעלות למרות שהגלגל באוויר ויש סכנה מאוד גדולה של התהפכות. לא צריך לנעול לוקרים למי שיש לוקרים מקדימה. רצוי לשלב 4x4 לואו כדי להגיע כמה שיותר למעלה על הרמפה. ברגע שגלגל מאבד אחיזה, אחד מהגלגלים מאבד אחיזה, יש לעצור, להמתין להוראת הכוונים, לחכות למדידה ולרדת. גם בירידה יש להישמע להוראות הכוונים, ההגה יכול להסתובב בבת אחת, צריך להחזיק את ההגה טוב, לא לשחרר, לא לזלזל, למה אפשר להתהפך בו בקלות. ממש כאן, במקום הזה, במשטח הגדול הזה, היפה, שהכינו לנו הייטק מוטורס, הולך להיות תחרות RTI, תחרות מהלך המתלה. בנוסף לזה יהיה לנו מספר הפתעות. הבן אדם החליט שהוא רוצה לנסוע על מכוניות, שייסע על מכוניות, הבן אדם רוצה להביא לנו קצת אוכל, נגיעה נחמה ונחמדה, בתשלום סביר ונוח, יהיה נחמד, יהיה כיף, יהיו פה הרבה מצילים, יהיה נחמד, יהיה אווירה טובה, בואו לראות.